להציע. קודם כל אני רוצה להודות להגר סגי ולאורן כוכבי על העבודה הנפלאה ועל האינספיריישן שהם מעניקים לא רק ביום הזה אלא בכלל למרכז הבינתחומי. כיף לבוא הנה, יש פה אווירה צעירה במרכז הבינתחומי, אווירה מלאת יזמות משובבת לב. אנשים מבוגרים כמוני הופכים פה להיות צעירים, וזו באמת הנאה של אווירה בקמפוס. הייתי הרבה שנים באוניברסיטת תל אביב, אוניברסיטה מצוינת, אבל אווירה כמו שיש פה אין בשום מקום. ועל כך באמת תודה לסטודנטים עצמם שעושים את המקום כל כך נעים ומלא אינספירציות. עכשיו לגבי הזמות עצמה, אני לא הולך להעלות אתכם היום בדיבורים, אבל נהוג לחשוב שיזמות היא תכונה מולדת. אין לי תשובה אם זה נכון או לא, אבל בדרך כלל, אם לאדם יש שלוש תכונות של מנהיגות, של תשוקה בלתי נלאית להמצאות וחידושים, ודבר השלישי גם כישרון עסקי, בדרך כלל יש לו עולה סיכוי טוב להצליח. המוסד הזה, המרכז הבינתחומי, משלב בצורה מאוד יפה תיאוריה עיונית עם פרקטיקה. הלימודים פה הם לימודים שלא מחסירים את החלקים התיאורטיים, בוודאי נותנים דגש גם לצד הפרקטי. אדם יוצא מפה, ראוי שיצא מפה גם עם פרקטיקה ניסיונית שתנצל את התיאוריה שהוא למד. עכשיו, מה לומדים לגבי יזמות? מתברר ש-90%, אולי אני טועה פה, אבל זה המספרים שאני קורא, מהכישלונות של החברות הזנק, סטארט-אפים, הם דווקא בנושאים ניהוליים. אנשים שלמשל גישו מספיק את האסטרטגיה הניהולית, נניח ליקויים או ליקויים פיננסיים, או הדגשת יתר של טכנולוגיה לפעמים, או העובדה שיזם, שהוא יזם נהדר להתחלה, ויש הרבה דוגמאות של מפעלים נהדרים, חברות נהדרות שנפלו כתוצאה מזה שיזם לא ידע את מקומו. לכן ידע מאוד מאוד מועיל. אבל אני רוצה לספר לכם, ובזה אסיים, שיש גם אנשים שהצליחו בגדול ושלא למדו. וזה, לכן הבאתי את הנייר איתי, כדי שאני אספר לכם על אנשים שבטח שמעתם עליהם. אז הראשון שאתם בטח שמעתם כולכם, ביל גייטס, דרופ אאוט מהרווארד. תומאס אדיסון המפורסם, דרופ אאוט. ניקה שינג מהאצ'יסון, דרופ אאוט. הבחור שהקים את מקדונלד, קוקו שנל, דרופ אאוט. לימודים עוזרים, אבל אפשר גם בלי. טד טרנר מ-CNN, דרופה. פול אלן, השותף של ביל גייטס, דרופה. לסלי וקסנר מ-Limited, דרופה. דייב תומאס, דרופה. זה הבחור שהקים את ונדיס. ברד פיט, השחקן, דרופה, מיוניברסיטי אוף מיזורי. אופרה, אוקיי? מיוניברסיטי אוף טנסי. עכשיו יש גם הייסקול דרופה. 25 מיליארדרים הם היו דרופאוט מהייסקול, 8 נשיאים של ארצות הברית דרופאוט, 10 חתני נובל דרופאוט, הם מדברים מהייסקול, 62 מזוכי אוסקר דרופאוט, הייסקול, ו-55 סופרים של בסט סלרס דרופאוט. אז קודם כל אני אומר, לימודים זה דבר מאוד מאוד חשוב, אבל אפשר להצליח גם בלי. תודה לכם, והצלחה לערב.